חזרנו, טוב, כשגברים משתילים שיער הם עושים את זה בדרך כלל במדינה אחת מסוימת שאנחנו עכשיו קצת ברוגז איתה, ובצדק גמור כמובן. בטורקיה זה הפך להיות יעד מאוד פופולרי, נוסעים, יש שם אירוע, משתילים, חוגגים, ישנים, מלונות, עניינים. בעקבות המלחמה ובעקבות היחס של הטורקים כלפינו, בצדק אנחנו נוסעים הרבה פחות, ויעדים אחרים כמו יוון וגיאורגיה וקפריסין תופסים את המקום, וגם קצת ישראל. איתנו גל וקנין, מייסד נותנים בראש, ומי שעבר השתלה בעצמו, ורון מלכה, שעבר השתלת שיער בקפריסין בשבוע שעבר. שלום משניכם. קודם כל, זה לא שיער שלך. הוא דוגמן מדהים להשתלת שיער, אני חייבת לומר. תקשיב, אנחנו רואים את זה מקרוב, אתם רואים את זה דרך טלוויזיה, זה נראה טוב. לא נראה השתלת שיער, אמיתי, לא נראה. אבל אתה עשית אצל האויבים. אני עשיתי בטורקיה, כן, לפני 5 ככה נראית קודם? רגע, אפשר שוב את התמונה הזאת? הבנתי. זה מדהים, זה באמת נראה טוב. תודה רבה. בארץ זה נראה טוב באותה מידה? תראה, בארץ התחום באמת עובר מהפכה עכשיו. המון קליניקות נפתחות. כן יש המון קליניקות שהן עובדות כמה שנים, אבל רוב הקליניקות שנמצאות בארץ הן יחסית די חדשות. התחום פה באמת מתפתח. וכמה זה עולה ביחס לטורקיה? המחירים יותר יקרים, הרבה יותר יקרים מטורקיה. וזה גם כולל את הנופש והכל? בישראל פחות. בישראל פחות. בטורקיה היית משלם משהו כמו, לא יודע, 11,000 שקל, היו נותנים לך את זה גם טיול ומלון וכל הפקאג' הזה. וכמה זה עולה בארץ? רק ההשתלה? בארץ זה יכול לנוע סביב ה-16, 18, יש גם כאלה 30 ו-20 פלוס. וכמה צריך לשלם בשביל שזה יראה טוב? תראה, בסוף הבחירה היא ברופא או קליניקה שיש לה הרבה חוות דעת, הרבה ניסיון, ולשם אתה צריך לרוץ. יש כאלה שקליניקות שתשלם 16 ויהיה סבבה, ויש קליניקות שתשלם 30 ויהיה סבבה. עכשיו, בעצם אתה חזרת מטורקיה מהחוויה שלך, נכון. אוקיי? והחלטת, אני רוצה לתת לישראלים עוד אופציות, אז לדוגמה, מה, אתה לוקח ישראלים לקפריסין? אני עובד כבר בתחום 5 שנים. עשיתי השתלת שיער, קיבלתי תוצאה מעולה, אמרתי, אוקיי, זה משהו שאני רוצה לעסוק בו, וככה לעזור לאנשים באמת, להגשים חלום, מבחינתי זה היה הגשמת חלום. כן. והיום, אחרי המלחמה, אנחנו באמת מחפשים אלטרנטיבות. אז היום מה שאנחנו עושים, לקחנו את הדוקטור שלנו מטורקיה, שהיא אגב מאוד פרו-ישראל, עשתה לנו המון פוסטים בזמן המלחמה, ועברנו אותה לקפריסין. אז כרגע אנחנו עושים משלחות בקפריסין, וגם עובדים בארץ עם קליניקות עורך סקפטי. שיושב לי פה באוזן, לא אציין שמות, שואל, האם זה רק מפרצים, או האם זה ראש מלא, זה מחיר אחר? אז זה תלוי בכל קליניקה, אוקיי? יש תמחור שונה, כל קליניקה מתמחרת את זה קצת שונה. לרוב בארץ עושים השתלות יותר קטנות, כן. של מפרצים וכאלה. הניסיון הגדול באמת להשתלות גדולות זה עדיף בחול. רון, בוא נצרף גם אותך לשיחה. אתה עברת השתלה לפני שבוע? לפני שבוע בדיוק, כן. איך ההרגשה? שבוע ביום שלישי שעבר. ואתה מרגיש אחר כבר? חוויה מדהימה. חוויה מדהימה. אני כבר מרגיש יותר טוב. כן. למרות שזה עדיין לוקח לזה זמן, עד שזה יהפוך להיות כמו שאתה חולם שזה יהיה. נכון, אני בדיוק בשלבי ההחלמה, 10 ימים הראשונים הם הכי קריטיים, כדי שזה באמת ייקלט כמו שצריך, וכל העבודה שעשו תראה תוצאות בהמשך. רגע, איפה אתה עשית? אני גם עשיתי שבוע שעבר. לא, איפה? דרך גל בקפריסין. אוקיי. וכמה עלה, אם אפשר לשאול? עלה בסביבות ה-16,000, כולל הכל. רון, אל תספר להם הכל. כולל הכל. כן. הוא הייתי בקפריסין שבוע שעבר, המשלחת. תוך כמה זמן אתה נראה כמוהו? להגיע לתוצאות של גל, לדעתי זה מעל שנה. מעל שנה אנחנו יכולים להגיע לתוצאה כזו. וזה עד כדי כך דרמטי לגבר השיער שלו. אני יודע שזה לא יפה שאני שואל, אני אדם עם בטן, וכשאני רואה מישהו עם ריבועים אני מקנה. אבל זה עד כדי כך משמעותי השיער? השיער הוא מאוד משמעותי, אבל תלוי, יש כאלה שחיים עם זה בשלום, ויש כאלה שעם קצת כסף יכולים לעשות את זה אחרת. כן. אז ואם זה גורם להרגיש טוב, אז למה לא? זה גורם להרגיש טוב. וגם קיבלנו את הרופאה שכולם המליצו עליה, וזה הגיע לקפריסין, אז זה היה ווין ווין בעצם. רון קהב?
כאב אחר כך. כן. בתהליך עצמו יש טשטוש וכל מיני הרדמות למיניהם, אז זה פחות כואב. אבל אחרי שההרדמה קצת פגה, מתחילים להרגיש כל מיני כאבים כאלה ואחרים, אבל חיים עם זה בשלום. רון, אנחנו מאחלים לך להגשים את החלום שלך, ושהשיער יהיה מלא, יהיו לך מחלפות מלאות. עוד שנה, רעיון? תתהלך ברחוב, ככה. עם בלורית. תודה רבה. תודה רבה. ותודה רבה גם לך, ושיהיה הרבה בהצלחה. תודה, תודה. עמית?